ההנחה המובלעת היא שבכוחו של הפרלמנט להוביל את העם שבחר בו לעבר עתיד טוב יותר. אבל מה אם המשטר שבמסגרתו פועל הפרלמנט אינו מקדם זכויות אדם, זכויות מיעוטים, שלום וביטחון? מה קורה כשההיגיון המרכזי של המשטר, שהפרלמנט הוא חלון הראווה שלו, מושתת על רעיונות ופרקטיקות גזעניות ואלימות מרגע הולדתו ובכל מהלך שנות קיומו? המשטר הישראלי, שקם על חורבות העם הפלסטיני, מיוסד על הרעיון הציוני בגרסה הבן-גוריונית, לפיה רק יהודים הם בעלי זכויות מלאות במדינת ישראל, המדינה היהודית. גם בתוך הציבור היהודי מתקיים מדרג פריבילגיות, אבל האפליה בין יהודים ללא יהודים, בין אם הם אזרחים או נתינים תחת כיבוש צבאי, היא יסוד עיקרי של המשטר. האפליה והדיכוי הממוסד של הפלסטינים על ידי ישראל תואמת להגדרת פשע האפרטהייד בחוק הבינלאומי. משטר ממוסד של דיכוי שיטתי ושליטה של קבוצה גזעית אחת על אחרת. דומה שהגענו לרגע בו האזרחים עצמם, אפילו בעלי הפריבילגיה, היהודים, מכירים בכך ששלום אינו באופק של ישראל. מנהיגי הימין מכריזים על כך בגלוי כבר שנים ומציעים לנו לחיות במלחמה מתמדת. הכנסת אינה יכולה לשפר את המצב, אלא רק במקרה הטוב להאט את ההידרדרות לעבר המלחמה הבאה. אינני טוען שכל חברי הכנסת אינם שווים דבר או מושחתים, כפי שמקובל לטעון ברשלנות, אלא שהם נתונים בסד המשטר שההיגיון שלו מנוגד עקרונית לדמוקרטיה שוויונית ולשלום. מה שנחוץ לנו זו פוליטיקה אחרת, חוץ פרלמנטרית, התארגנות אזרחית לשינוי המשטר. קריאה זו אינה ביטוי לייאוש מהפוליטיקה או לחיפוש מקלט בברלין. להפך, היא מבקשת להראות דרך אחרת שיש בה תקווה. חישבו למשל על העצירה, גם אם זמנית, של תוכנית הגירוש של הבדואים, התוכנית הקרויה על שם פראוור. היא נעצרה בזכות התארגנות עממית מסיבית של הבדואים ותומכיהם, על אפה וחמתה של הרשות המחוקקת. הכנסת מקדמת חוקים שאת חלקם נאלץ בג"ץ לבטל בשל אי חוקיותם. האופוזיציה הפנימית לחקיקה הזו שולית ולמעשה משמשת עלי תאנה למשחק הפרלמנטרי שמציג דמוקרטיה פורמלית לכל היותר. דרושה לנו השתתפות פוליטית אחרת, מחוץ לפרלמנט הציוני, כזו שתשפיע על עיצוב המשטר, שתתנגד למהותו כדי להחליפו. השתתפות בבחירות מחזקת את המשטר הנוכחי, ופוליטיקה מתנגדת בזמנים כאלה צריכה להשפיע עליו, לא להיות חלק ממנו.